כן, איפה יויסוף? ככה. בוא, למה קיבלתי מקל? אנחנו נמצאים כאן בערב חג הפסח. כמו שאתם רואים, יש כאן בין נדבכי הכותל מיליונים של פתקים, ועוד צפויים לכאן במשך כל השנה מיליונים של אנשים שבאים ורוצים לטמון את הפתקים בין אבני הכותל המערבי. אשר על כן, פעמיים בשנה אנחנו מוצאים את הפתקים, שומרים על הדיסקרטיות שלהם וטומנים אותם ביחד עם גניזת ספרי הקודש בהר הזיתים. כאשר אדם כותב פתק ותומן אותו בין אבני הכותל המערבי, באותו רגע הוא ביטא את תפילתו. זה לא צריך להחזיק פה. זה כמו שיהודי מתפלל ואומר פרק תהילים, הפרק תהילים לא ממשיך כל הזמן הוא מדבר, אלא באותו רגע שאדם מבקש, זאת הבקשה, ובאותו רגע ודאי בקשתו עולה לבורא עולם.